קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו השבוע בעזר השם פרשת בו. זאת הפרשה שנקרא על גאולתם של ישראל. השיעור הזה מוקדש לזכות רונית בת ג'מילה יפה, שאם אתם שומעים טוב את הרמקולים, זה בזכותה ובעוד כמה אנשים שתרמו לעניין הזה. שיהיה לה ברכה והצלחה. כמו שכולנו יודעים, הפרשיות של עשר המכות מתחלקות, שבע בפרשת ו... יש לזה הרבה הסברים, לא משנה. אחד הדברים שיש בפרשיות האלה שאנחנו קוראים בו, זה הרבה חושך מכת בכורות. במכת הרבה, אז כתוב שפרעה נכנע. מה זה נכנע? הוא אומר, קודם כל וידוי. בוא נלמד לחוק תשובה מפרעה. קודם כל פרעה אומר וידוי. חטאתי להשם אלוקיכם ולכם. אחר כך הוא מבקש סליחה. ואתה שנה חטאתי איך הפעם. אחר כך הוא מבקש שיתפללו בשבילו. יעשו שיר המיילס בשבילו, לכבוד פרעה. עתירו להשם אלוקיכם ויסר מלא רק את המוות הזה. נו, אחרי שהוא ככה מתחרט ובידוי וסליחה ותפילה והכל, האם הוא עומד בדיבורו? אף אחד פה לא מתבלבל, כולם יודעים, ולא שילח את בני ישראל. כמה פעמים פרעה משקר? אנחנו בדרך כלל נוטים לומר, מה זאת אומרת? בכל עשר המכות הוא שיקר. זה לא נכון. הוא הבטיח לשחרר את בני ישראל בשתי מכות. במכת צפרדע הוא מבטיח, אז תירו אל השם ועשה מה את הצפרדעים, ממני ומעמי, ושחרר את העם ויזבחו להשם. הוא ככה מבטיח. כמובן שהוא משקר. וגם במכת הרוב הוא אומר, כן? אנוכי אשלח אתכם וזבחתם להשם אלוקיכם, רק אל חכה תרחיקו, עתירו בעדי. וגם שם הוא לא מקיים. במכת ברד הוא אומר בחצי פה, חטאתי הפעם, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, וגם שם הוא מכביד ומחזק את ליבו. זאת אומרת, פעמיים זה שקר, שלוש פעמים זה שקר, פעמיים זה שקר ממש, עוד פעמיים זה חצי שקר. זה דרכו של פרעה, פרה, נכון? למה אני מזכיר את זה? כי זה, דוד המלך גם מזכיר את זה בתהילים. הוא אומר, על כל האויבים שלו, שלח ידיך ממרום, פצני ועשני מיד, ממים רבים, מיד בני נחר. מה ההמשך? אני חושב שכולכם יודעים. אשר פיהם דיבר שב, וגם כשהם נשבעים מיד ימין, ימינם, ימין שקר. בפרטות דוד המלך אומר על אוהלי קדר, כן? השם מציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה, וכך כותב הרמב״ם באיגרת תימן. שם כתוב, ואתם אחינו, ידוע לכם שהקדוש ברוך הוא יפילנו במאמורות עבודנו בתוך אומה זו שהיא אומת ישמעאל, שרעתם חזקה עלינו. והם מתחכמים להרע ולמאוס אותנו. ושלא תעמוד אומה על ישראל יותר אויבת ממנה. למה אני מזכיר את הרמב״ם הזה? כי יש איזו אגדה שאומרים הערבים, מה זאת אומרת? באירופה עשו צרות ליהודים, אבל במדינות ערב, מה זאת אומרת? הרחנו אותם עם נרגילות ועם קפה ועם ג'חנון וזה. אומר הרמב״ם שגם מכיר את ספרד וגם מכיר את אירופה וגם את ארצות ערב, לא תעמוד על ישראל אומה יותר אויבת ממנה. ולא הייתה אומה שעריה בתכלית הרעה לדלדל אותנו ולהחתין אותנו ולמאוס לנו כמותם. אפילו דוד המלך, כשראה ברוח הקודש כל הצרות שעתידות לבוא לישראל מהם, אמר, אוי עלי, אוי, כי גרתי משך, שכנתי עם אוהלי קדר. אוהלי קדר, תרגם התרגום, משכנאון בערבי.
המקומות של הערבים. אומר, לא היה אומה יותר קשה מהם. והוא אומר, בעיקר הבעיה שלהם, שהם משקרים. יש להם תרבות של שקר, ואנחנו בעודנו סובלים שעיבודם וכזביהם ושיקרותם למעלה מיכולתנו. אוי לי כי גרתי משך, כן? אני שלום וכי אדבר, הם על המלחמה. שכל מה שאנחנו רודפים שלומם, הם רודפים אחרינו בחירום ובמלחמה. כמו שאמר דוד, אני שלום וכי אדבר, הם על המלחמה. בפועל, כך כותב הרמב״ם, ובדור שלנו זה ממש קורה. לא יודע אם כולנו זוכרים, אבל לפני 100 שנה בערך, היה הסכם בין חיים ויצמן לאבדאללה, כן? פייסל. מה היה הסכם? ההסכם היה שעם ישראל מוותר על כל עבר הירדן המזרחי. בהסכם סן רמו, ישראל קיבלה גם את עבר הירדן המערבי וגם את עבר הירדן המזרחי. מה שנקרא היום ממלכת ירדן. זה היה הסכם של האום. באו הבריטים ואמרו לויצמן, תשמע, בוא נעשה הסכם. הערבים יקבלו אתכם בשלום, אתם תקבלו את כל עבר הירדן המערבי, דיינו מהירדן מזרח הכל יהיה שלכם, מהירדן מערב הכל יהיה של הערבים, ויהיה הסכם שלום. אומר ויצמן, חיים ויצמן, איזה יופי. ויצמן היה אדם טוב עם הרבה זכויות, אבל תהילים הוא לא למד. את הרמב״ם איגרת תימן הוא לא למד. והוא עשה הסכם עם ויצמן. אתם תקבלו, תחשבו מה מקבלו, ממלכה ענקית, כל ממלכת ירדן, קיבלו מתנה. לא, הבריטים לא יכולים לעשות את זה בלי שוויצמן יחתום, כי זה הסכם של, של החבר הלאומי בסן רמו. הוא חתם. לא עבר שבוע, פייסל אמר, לא זוכר, חתמתי משהו, לא זוכר על מה היה, לא התכוונתי לכלום. שבוע! אשר פיהם דיבר שווי, מידה מבין שקר. שבוע. במורות הרפת, ידוע. איך הם בחברון נכנסו לבית בשקרים. היה שם איזה אחד רופא מילד. באמצע הפרעות, אמרו, חולה. הוא פתח להם, נכנסו, עשו שם, הרגו אותו, את אשתו. באתי לעזור לכם, זה מה שאתם עושים? במלחמת קדש, ההסכם היה שישראל נסוגה ממדבר סיני, וזה יהיה בחסות האום. ששת הימים, פחות מ-10 שנים, הם נכנסו פנימה, אמרו, הסכם, הסכם, לא מחייב אותנו. והאום שתק. אחרי מלחמת התשה, ב-1970, היה הסכם בין ישראל, בערבות ארצות הברית, שישראל, בסוף מלחמת התשה, שהערבים לא מכניסים טילים לאזור ההפרדה, דיינו ליד תעלת סואץ. 3 שעות אחרי נחתם ההסכם, הם הפרו את ההסכם. 3 שעות. אשר פיהם דיבר שווא, ימינם ימין שקר. אני אומר את זה כי הרב עליו השלום היה רגיל תמיד לומר על אוסלו זיוף, גימטריה זיוף, כך היה אומר. למה אני מזכיר את זה עכשיו? כי מחר אמור נשיא ארצות הברית, טראמפ, להכריז על הסכם ה-100, כן? והשאלה, מבחינה הלכתית, האם צריכים להתלהב או להתפלל שייכשל? מה אנחנו צריכים להתפלל? מה על פי, איך דנים את ההסכם הזה שהם דנים בו על פי ההלכה? מה דינו? כן? אז צריך קודם כל לדעת, הרב עליו השלום הזכיר את הפסוק בישעיהו, אומר על ההסכמים איתם צריך לדעת, אין להם שום תוחלת, הם כבר, הרי בחצי שנה אחרי הסכם אוסלו, היה נאום ביוהנסבורג של ערפאת יימח שמו, והוא אמר שם, תקשיבו, הרי מוחמד חתם הסכם עם השבט היהודי, קוריש, והם האמינו לו, והם היו יותר חזקים ממנו, והם האמינו לו, אחר כך הוא טבח אותם. כולם. אז הוא אומר, גם אנחנו חתמנו הסכם כזה. יש לנו מסורת ממוחמד. אם למוחמד מותר, גם לי מותר. ככה הוא אומר, בלי שום מצמוץ. וישראל,
על זה היה אמר הרב פסוק, כי אמרנו קראתנו ברית עם מוות, ועם שאול עשינו חוזה. אומר התרגום יונתן, ואם מחבלה עבד נשלמה, עשינו שלום עם המחבלים. אומר הרב, אין שלום עם המחבלים. למה? כי ההלכה אומרת שאם אדם רצח, לא תקחו כופר לנפש רוצח. רוצח, מחבל. מה אתה חושב? אתה מביא לפה מחבלים לארץ, אז הם יהיו פתאום ברגע אחד... ואני זוכר כשהרב אמר את הדברים האלה, הוא היה בין הבודדים שאמר את זה. אמרו לו, מה קרה לך? האמריקאים ערבים בזה, שני פרס נובל קיבלנו, וזה, ובבית הלבן, ויש תמונות, ויש מדשאות, ויש כל כך הרבה הבטחות. אמר להם, אתם מביאים לי סברות מעיתונים, ואני אביא לכם פסוקים מדוד המלך, מה כותב הרמב״ם, מה כותב ישעיהו הנביא. וזה מה ש... זה מה שמחזיק, לא הרעש והצלצולים, זה לא מחזיק שום דבר. בפועל, כולנו יודעים שכל ההסכם הזה לא החזיק אפילו לא רגע. בהסכם של, הסכם המאה של טראמפ, יש כמה וכמה דברים. אחד מהם זה לתת להם להקים מדינה על 70% מיהודה ושומרון. וחלק מהיישובים יהיו מבודדים. וגם ריבונות על כמה שכונות בירושלים. זה מותר על פי הלכה? שזה אסור על פי הלכה. צריך לדעת שכל הכללים שהזכרנו, יש לזה גם ביטוי בשולחן ערוך. הלכות, הלכות, אנחנו יודעים הלכות, אז זה הלכה. זה לא פוליטיקה, זה הלכה. אומר השולחן ערוך, אדם צריך לדעת שצריך, היו עולים בעלייה או יורדים בירידה, יהודי וגוי, לא יהיה ישראל למטה ואוהבות כוכבים למעלה, ולא ישחה לפניו לעולם. אף פעם אל תתכופף לידו. למה אל תתכופף? גם אם הוא חבר שלך ושתה איתך קפה ופה ושם, תסובב את הגב, אתה יודע מה יקרה. אל תסובב את הגב אף פעם. וכך כתוב גם בהלכה, משנה במסכת עבודה זרה, לא התייחד אדם עם האם מפני שחשודים על שפיכות דמים. זה קל בעיניהם, כן? ויש הלכה שאומרת, שאם אתה נמצא לידו, אתה חייב תמיד להיזהר. זאת אומרת, אם יש לו חרב בצד ימין, אתה תעמוד בצד שמאל. אם יש לו מקל ביד ימין, אתה תמיד תעמוד במקום שאתה יכול להגן על עצמך. תמיד תהיה דרוך. למה שהוא חבר שלך ושתה איתך כס קפה ומה שאני איתך נרגילה וזה, על שולחן ערוך הלכה, כך הלכה. ויש סיפור בגמרא. מעשה בתלמידי רבי עקיבא, שהיו הולכים לחזיב, חזיב יד אקו. ופגעו בהם ליסטים ואמרו, לכאן אתם הולכים? הליסטים הם לא אנשים עם קרניים, הם נראים כמו אנשים רגילים, כן? אבל... הם חשודים על שפיכות דמים. שאלו את תלמידי רבי עקיבא, לאחר אתם הולכים? אמרו להם לאקו, שיקרו. כיוון שהגיעו לחזיב, שזה בדרך לאקו, אמרו תלמידי רבי עקיבא בתוך העיר, כן, שכבר יש אנשים, אנחנו החלטנו להישאר פה. אמרו להם תלמידי מי אתם? אמרו להם תלמידי רבי עקיבא. אמרו על אסתים, תלמידי רבי עקיבא, אשרי רבי עקיבא ותלמידיו שלא פגע בהם אדם רע מעולם. יש לכם רב חכם, הציל אתכם משוד. שוד זה גם רצח כדוע לכם. זה סיפור אחד פה בארץ ישראל. אני גם אספר את סיפור שהיה בבבל. רב מנשה, אבי אזי לבית אורתא. הלך למקום שנקרא בית אורתא, מקום השברים, כנראה שהיה שם הרבה שברים. פגעו בגנבי, פגעו פה גנבים, אמרו לו, לכאן אתה הולך? אמר לפומפדיטה, מאיפה למדו את זה? מיעקב אבינו, שאומר לו, עד אשר אבוא לאדוני סעירה. כן? קימה אותו לבית תורתא, הגיעו לחצי הדרך לבית תורתא, אמר להם, אתם יודעים מה, אני נשאר פה, לא ממשיך. אמרו לו, מה? אמרת להם שאתה הולך לפומפדיטה? אמרתי, התחרתי. אמרו לו, אתה תלמיד של יהודה הרמאי. של רבי יהודה הכוונה. אמר להם, מה? כך קראתם לרבי יהודה? אני מנדה אתכם ומשמט אתכם. אומרת הגמרא,
22 שנים הגנבים האלה גונבים ולא מצליחים. 22 שנים. גונבים, כל פעם קורה להם תקלה. חושבים שגונבים זהב, גונבים תבן. לא הולך להם. מסכנים, לא הולך. רחמנות. לא מצליחים. אחרי 22 שנה, עקשנים, אה? אחרי 22 שנה הם מבינים שזה בגלל הכללה שקיבלו אותם רבי נשה. באו אליו, רבנו, מחילה, אולי תתיר לנו את, את החרם שהטלת עלינו. אומרת הגמרא, היה שם אחד, אמר, לא, אתם נהייתם דוד, עדתה, עדתה, חזרתם בתשובה כולכם, מה זה? אני לא מסכים, אני לא בא איתכם. אומרת הגמרא, אותו אחד נשאר במחנה, לא בא איתם לבקש סליחה מרב מנשה, בא אריה טרף אותו, כן? אומרת הגמרא, אתה חזה, בוא תראה את ההבדל בין הגנבים של בבל, הגנבים של ארץ ישראל הם מנומסים. הגנבים של בבל הם חצופים. 22 שנה לקח להם ללמוד, אלה מיד אמרו, רבי עקיבא, כל הכבוד לרבי עקיבא. למה אני מספר את הסיפור הזה? הגמרא מספרת כדי להבין, תבין. זה למד עוד מיעקב אבינו. מיעקב אבינו לרבי עקיבא, יש לזה כמה מאות שנים, נכון? אפילו יש יותר מאלף שנה. מה שנכון ליעקב, נכון לרבי עקיבא. מה שנכון לרבי עקיבא, נכון לנו. תלמד. גם אם הוא נחמד איתך בדרך, ושותה איתך, ושותה איתך קפה, ואוכל איתך עוגה, וזה, תלמד. הוא בקורבו ישים מרבו. הם חשודים על שפיכות דמים. ואתה צריך להיזהר. ולהיות חכם, וחכם עיני ורשו, וגם מותר לך לרמות אותם. רק תשימו לב, מה רימה אותם? רימה אותם, אני אצל מזה שיהרגו אותו, כן? והם מקללים אותו. איך היה עשה לרמות אותנו? אתה לא, אתה, יהודים כולכם רמאים שקרנים. יש, זו הלכה הראשונה. נקראת לכם הלכה בשולחן. יש הלכה נוספת. בשולחן ערוך יורדי הסימן קופנון א', אין מוכרים להם, לגויים, ולא לישראל החשוד למכור להם. זאת אומרת, אסור לך למכור נשק, לא להם, שם הם יהרגו עם זה יהודי, וגם ליהודי שחשוד למכור להם, אסור לך למכור, ולא לישראל הסתים, יהודי שהוא שודד, אסור לך למכור לו נשק, דבר שיש בו נזק לרבים, כמו דובים, עריות, נשק, שרשראות שבהם קובלים אנשים, גם אסור למכור להם, ואפילו גוש ברזל אסור לך למכור להם. אשת של ברזל גם תמכור, ולא משחיזים להם כלי נשק, ולא בונים להם מקום שדנים בו בני אדם, כך שולחן ערוך נפסק. ועל זה יש כלל, מה הכלל, למה זה אסור? מה אני רק מכרתי לו נשק, אני לא הרגתי. מכרתי לי מישהו שימכור לו, זה אפילו לא ישיר, זה עקיף. אומרת הגמרא, יש כלל שאומר, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אתה נותן לו נשק, הוא לא יתגבר על עצמו, הוא יהרוג אנשים. הוא, זה הטבעו. כך הוא יעשה. ופה, לא רק יש לפני עיוור לא תיתן מכשול, זה נקרא לפני דלפני. זאת אומרת, אתה לא מוכר לרוצח, אתה מוכר לאחד, שהוא מוכר לשני, והוא רוצח. אז זה נקרא לפני דלפני. כן? יש פה שתי שלבים בדרך, גם את זה אסור. אתה חייב להרחיק את עצמך מכל דבר שחלילה עלול לבוא מזה שפיכות דמים. ככה הלכה שולחן ערוך. כן? מכיוון שזה הדבר, יש בו סכנה. כן? גם מספר את סיפור. פעם אחת, רבא מחר חמור. חמור, חמור זה לא כלי נשק, נכון? לישראל שחשוד למכור לגוי את החמור הזה שיעשה בו איסור. אמר לו אביי לרבא, רבא זה אסור. איך מכרת לו? זה יש לפני בוא תן מכשול, לפני זה לפני גם אסור. אמר לי, זה לא יהודים, אבל יהודים כמכור לגוי. אומרת הגמרא, רבא רץ אחרי אותו יהודי כדי לבטל את העסקה, להחזיר את הכסף וקח את החמור חזרה. יש אומרים רץ שלוש פרסאות, ויש אומרים שרץ פרסה אחת בין החולות. כמה זה פרסה? בערך 4 קילומטר. כמעט, עוד פחות.
שלוש פעמים, הוא רץ 12, רבא רץ, תראו לכם את רבא, רץ 12 קילומטר. אחרי יהודי, שמה היהודי ימכור את זה לגוי. זאת אומרת, גם אם טעית, כמה אדם צריך להיזהר שלא תבוא תקלה ממנו בצורה עקיפין, אפילו בעקיפים של עקיפים. אם אדם, אם זה ההלכה, עכשיו תבינו איזה בעיה הייתה כשבהסכמי אוסלו נתנו לפלסטינאים 10,000 רובים קלצ'ניקוב. 10,000 רובים. ונגמשים, ומקלעים, ומה לא. כן? איך מותר? על פי הלכה זה אסור. איך מתת עליהם? עכשיו, זה לא סוד, אנחנו יודעים שבנשק הזה נהרגו יהודים. יש לי איזה חבר, לא עליכם, הוא ואשתו והבן שלו נהרגו משוטר פלסטיני שירה בהם בנשק שהם קיבלו מישראל. וזה 3 מתוך כמעט 1,000 שנהרגו. על פי ההלכה, הדבר הזה הוא דבר שאסור. אסור לך לתת נשק לאדם שחשוד שישתמש בו נגדך. על פי ההלכה, אסור לך גם לתת נשק למישהו שיהרוג גוי שיהרוג גוי אחר. אחד הדברים שקרו אחרי הסכמי אוסלו, שנכנסו ערפאת וכל חבריו לכפרים של הערבים, אז הם הרגו ערבים בתוך הכפרים. גם זה אסור. איך מותר לך לתת נשק למישהו שירוג את הערבי השני? מה, בצלם לוקים עשה את האדם? איך מותר לך לתת נשק שהוא ירוג את המתנגדים שלו? וידוע שמה שהם עשו ביניהם זה הרבה יותר חמור ממה שהם עשו לנו. ראינו איך... כמו, למה הדבר דומה? אסור לך למכור סכינים לדאש. למה? שהם ישחטו את, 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 את הסורים, את היזידים. תגיד, מה אכפת לי? אכפת לך, אסור לך. אסור לך למכור נשק למי שילך ויטבח אחרים. וזו שאלה מאוד גדולה על כל עסקאות הנשק שישראל עושה. כן? איך מותר? זו באמת שאלה שצריך לדון בה, ויש בזה הרבה דיונים, רק אני אומר, הלכתי צריך לדעת. לתת נשק למי שירצח את האחים שלו זה אסור. כל שכן וכל שכן וכל שכן, אם יש חשש שהם ירצחו יהודים. עכשיו, הרב אמר הרב שלו, אתם עושים נזק. מה אתם עושים? היו גם רבנים שתמכו בזה, אמר להם, שולחן ערוך, מה קרה פה? יש שולחן ערוך. איך אתה עובר נגד שולחן ערוך? זה תקלה נוספת. גם היום צריך לדעת, אם אתה נותן להם 70% מיהודי שטחי יהודה ושומרון מדינה, אם זה מדינה, אז תן לנו משטרה, תן לנו צבא, תן לנו זה, תן לנו אפשרות לשלוט. וכמו אז, גם אתה, זה לא משתנה. דבר נוסף שיש, בהסכמי אוסלו הביאו לארץ 40,000 מחבלים מתוניס. 40,000. כן? רובם מחבלים. מחבלים זה רוצחים. הכלל הוא לגבי רוצח, זה לא תיקח כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות. כמעט יומת. מי שרצח, אין שום דרך בעולם שאתה יכול להתיר אותו. אין, יעשה תשובה, לא יודע מה, יתגייר, כלום לא יעזור לו. כלום לא, אין, שום דבר לא יעזור. שום דבר, ילך יאחוז בקרות המזבח, לא יעזור לו. אין, ככה הלכה. אז נגיד, אתה לא יכול ליישם את הדבר הזה. אבל אתה יכול להביא אותם לארץ? מי תראה לך להביא אותם? הרי התורה אומרת, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בא, כי אדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יחופר אדם אשר שופך בו, כי אם בדם שופכו. אומרת התורה, להביא רוצח על אדמת ארץ ישראל, אתה מחניף את ארץ ישראל. אתה פוגע בארץ ישראל. להביא לארץ 40,000 רוצחים? מי תראה לך? אין, אסור. לא מדבר על לא תכונם עדיין, לא מדבר על לא ישבו בארצך. מדבר רק על הנקודה שאתה אסור לך לתת לרוצח, להסתובב בארץ ישראל. לכל הפחות גרש אותו. כי התורה אומרת שרוצחים שמסתובבים פה בארץ, הם מקלקלים את ארץ ישראל. יכולה לתת פרי יותר טוב, ועכשיו, בגלל מה שאתה עושה, לתת פרי יותר גרוע. למה? כי מסתובבים עליה רוצחים. להביא לפה 40,000 רוצחים, זה מה שהיה בהסכם האוסלו.
ושוב אני אומר, דתיים חתמו עליו. כן? אז זה דבר שצריך שהוא אסור. ומלבד זה, יש את הכלל שאמרנו, שלא תכונם. מה זה לא תכונם? גמרא מסכת עבודה זרה אומרת שלוש דברים. א', אל תיתן להם חן. אל תגיד, אלה בסדר, מהיום הם בסדר, מעכשיו הם התנהגו בסדר. כל מיני מילים יפות כאלה. זה אסור. כן? דבר שני, אל תיתן להם מתנת חינם. תת להם חשמל בחינם. מיליארד שקל הם חייבים לישראל על חשמל שהם מקבלים איתנו בחינם. אם אני אהיה חייב לחברת חשמל מיליארד שקל, יתנו לי חשמל. מה זה? שאלתי פעם את מנכ"ל חברת חשמל, את היושב ראש מועצת המנהלים, יהודי יקר שהיה מאוד מקושר, הרב אומר זה, אני החלטתי את זה, הממשלה החליטה. לא תלוי בידיים שלי. אז למה אני צריך לתת להם חשמל בכזה אשראי, מיליארד שקל? אתם יודעים כמה זה כל יום בחשבון בבנק? דבר שני, אל תיתן להם חנייה בארץ ישראל. זה איסור אחד. ויש עוד איסור של לא ישבו בארצך. אומר החזון איש, זה שני איסורים שונים. אחד פסיבי, אחד אקטיבי. לא ישבו בארצך, זה אקטיבי. אתה צריך לדאוג שהם לא ישבו פה. למה? פן יחתיר אותך לי. זה איסור אחד. ואיסור פסיבי. אל תמכור להם אדמה. עכשיו, יש איזה סיפור. היה עם הרב קוק. נשאל בשנת תרפת. שנת תרפת זה אחרי הפרעות שהיו בחברון. כמו שכולנו יודעים, הבריטים אמרו ליהודי חברון, תעזבו לכמה ימים את חברון, נחזיר אתכם אחרי יומיים. כמו שכולנו יודעים, אשר פיהם דיבר שב, נאמר גם על הבריטים. ואחרי כמה ימים הם אמרו, לא, אי אפשר לחזור, זה מסוכן. וכל השוק היהודי שנמצא עד היום, שהוא עד היום, למה הוא, איך הוא רשום בטאבו על שם יהודים? הנה הסיפור. יש תשובה שמישהו שאל את הרב קוק, אברהם יצחק הכהן קוק, הרב הראשי לישראל, אומר, תשמע, יש לי בית בחברון, בפרעות תרפ"ט חלק נהרגו, חלק ברחו, אני ברחתי. עכשיו איזה ערבי מחברון אומר לי, אני מוכן לקנות את הבית שלך. בטח ממחיר זול. מותר לי למכור לו, אסור לי למכור לו. מלא, אם אני לא אמכור לו, הוא יושב ככה. מותר או אסור? אומר לו הרב קוק, אסור. אומר לו, חבל על הכסף. אומר לו, חבל, אבל הגוי נרוויח. אל תמכור לו. אסור, לא תכונם, אסור לתת להם. אומר, אבל אם מלא יישב בתוך, אומר, אם מלא יישב בבית, אתה לא תמכור. אותו דבר היה לגבי כפר התימנים, בסילואן. כמו שכולנו מכירים, כל תקופה, היהודים גואלים שם עוד עשרות בתים. רק עכשיו היה פסק דין של בית המשפט, שהערבים צריכים לפנות שם עוד איזה 20 בתים. למה? מאותה סיבה. אחרי שהיו פרעות, והתימנים ברחו מכבר התימנים בסילואן, אז בא הערבי אמרו, טוב, תמכרו לנו את הבתים שלכם. אמרו להם, הרב קוק, אסור למכור. אסור לך למכור, אבל אמר, אבל ממה אני לא יכול? אתה אל תמכור. בזכות שלא מכרו אז, היום היהודים יכולים לשבת שם. ובית המשפט, בעל כורחו, פוסק, הבתים שלכם תיכנסו, הבתים שלכם תיכנסו. נכנסים, וכל המשוגעים צועקים, זה לא עזר להם. בזכות זה ששמרו את ההלכה, שאומרת, אסור לתת להם כלום. לא, זה הלכה, מה לעשות? אז יש בזה מחלוקת, כן? לפי דעת הרמב״ם, זה נאמר לכל האומות. בזמן שיד ישראל תקיפה עליהם, אסור לנו לתת לנוכרים לגור בינינו, אלא אם כן, הוא גר תושב, תכף נדבר על זה. ואפילו יושב ישיבת ארעי. מה זאת אומרת? האם מותר להזכיר לו, לא למכור לו? להזכיר לו, זה ישיבת ארעי? ואפילו יושב ישיבת ארעי, או עובר ממקום בסחורה, ממקום למקום, לא יעבור בארצנו. עד שיקבל עליו שבע מצוות בני נוח, שנאמר, לא יושבו בארצך אפילו לפי שעה. אם הוא יקבל עצמו שבע מצוות בני נוח, דהיינו, דינים, לא תרצח, לא תנאה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים,
עבר מן החי, יש כל הלכות ששם, אז אתה יכול לקבל אותו. כן, זה נקרא גר תושב. אבל אם הוא לא מקבל גר תושב, אסור לו אפילו לעבור. תיסע, הוא אומר, לא, אסור לך. אתה רוצה לעבור פה? הארץ היא כל כך קדושה, אפילו אם אתה רק עובר פה שעה אחת, אתה רוצה לעבור פה בארץ? תקבל לך שבע מצוות דנוח. לא קיבלת? אתה לא גר תושב, אתה לא יכול לעבור פה. וכך גם אומר התוספות, סתם דמילת בכל הגוי, כל הנוכרים העירה. לא מדובר רק בשבע עמים, כאילו זה לא רלוונטי להיום. בכל הגויים זה נמצא, וכך גם כך כאן כותב השולחן ערוך, מביא זה לבית יוסף. הוא אומר, יש שאלה לגבי ישמעאלים, האם זה גם לגבי, הוא אומר, זה גם לגבי ישמעאלים. אין שום הבדל. אין הבדל בין ישמעאלים לבין נוצרים, בין אלה שעובדים עבודה זרה ללא עובדים עבודה זרה. זה דין לא ישבו בארצך, לא תכונן, אסור לך. זה שהבאת לפה לארץ 40 אלף נוכרים, זה אסור? פעם שמעתי מישהו, אחד, אומר, צריכים לרחם על הסורים, על הפליטים הסורים, אלה שיש שם מלחמות, נביא לארץ איזה 1,000-2,000 מהם, שלא יסבלו מהמלחמות שיש שם בסוריה בין המורדין לבין אסד וזה. מי שאומר, למה? איך מותר לך? איך מותר לך? התורה אומרת, לא ישבו בארצך, איך אתה אומר מותר? מה, אתה יותר חכם, אתה יותר רחמן מאלוקים? אותו אחד אמר, קוראים לו רב, אני יודע, שצריך גם לאפשר לסודנים להיכנס לארץ. רחמנות, ואהבת לך כמוך, ואהבת עם תגר וזה. מה עם שולחן ערוך? מה עם התורה? מה עם משה רבנו? מה עם הקדוש ברוך הוא שאמר? מה עם הרמב״ם? מה, נמחק אותם? למה כדי להראות יפים? מה? זה הלכה. הלכה, הלכה, הלכה. אתה מקים להם מדינה, הם הכניסו שם את כל האחים שלהם. יביאו, היום לשמחתנו, הם קלים והולכים. כי אין להם שם את האפשרות לחיות כמו שהם רוצים. אבל תתן להם מדינה, יבואו עוד ועוד. מי צריך את זה? כן, וזו ההלכה שצריך לדעת אותה. אנחנו אומרים את ההלכות האלה, תגיד, מה אתה אומר? טראמפ לא ישמע לך. הרב עליהו היה אומר, אתה אומר הלכה, נכון? נברא מההלכה הזאת, מלאך. אנחנו מפה מבית המדרש של הרב, שולחים את המלאכים של הרב, שהם הלכו ובלבלו את האנשים האלה, שלא יחתמו על הסכמים נגד שולחן ערוך, נגד ההלכה. מפה אנחנו שולחים אותם. והרב היה רגיל לומר, כל חברה שמזלזלת בחוקים, היא לא יכולה להיות כזאת שעוברת השבע מצוות דנוח. לא יכול להיות. כי אחד משבע מצוות דנוח זה לשמור את החוקים, את הדינים. כן? אם אתה מרשה לעצמך לנסוע ולעבור קו לבן על ימין ועל שמאל, כל מי שנוסע בכביש 60 יודע את זה. אז אין פעם אחת שנסעתי בכביש 60 ולא נסעו אנשים לפניי ואחריי כמו מטורפים. בלי, מה, אין חוק? בשביל עצמך? לא בשבילי. בשבילך? בשבילך? וגם, אבל אתה מסכן גם אנשים אחרים בנסיעה שלך. לא שומר חוקים. אם אתה לא שומר חוקים, אם אדם זה קורה שאדם באופן פרטי בטעות לא שמר חוק, בסדר. אבל אם אדם באידיאולוגיה לא שומר על החוקים, אז כבר הוא לא שומר שבע מצוות לנוח. הרב אמר את זה בזמנו על ערפאת. הוא אומר, היו לוקחים מחבלים, מכניסים אותם לכלא, מה שנקרא אז, קורא לזה אז, הדלת המסתובבת. הוא אומר, אם אתה לא תופס את הרוצחים שלך, אתה לא שם אותם בכלא, אתה מכניס אותם של המצלמות, ואחרי שעה אתה מוציא אותם מדלת האחורית, אז אתה לא שומר את החוקים. אתה לא שומר את החוקים, לא ישבו בארצך. אתה לא יכול להגדיר אותם בהגדרה של שבע מצוות מנוח. זה דבר אחד. הזכרנו את ההלכות האלה, יש עוד הלכה מאוד חשובה.
הרב עליו השלום אמר את זה אז בהסכמי אוסלו, שנתנו את בית לחם לפלסטינאים. אז הוא אמר לאחד מחברי הכנסת או והשרים דתיים, הוא אמר, דע לך, על פי הלכה, בשעה שמוסרים את בית לחם לערבים, צריך לעשות קריאה. הוא היה דתי, אמרו לו, למה? הוא אומר, כך כתוב בשולחן ערוך. ההלכה אומרת, שמי שרואה הרי יהודה בחורבנם, חייב לקרוא. שולחן ערוך מפורש. כן? מה פירוש בחורבנם? מסביר כפחי, מסביר המשנה ברורה, מסבירים, כל הבית יוסף מסביר. מה פירוש בחורבנם? לא שהבתים חרבים. אפילו יש לך בתים הכי יפים, הכי גבוהים, הכי נתוצים, הכי מתוקנים, אבל שולטים עליהם גויים, זה נקרא חורבן. אם אתה בהסכם טראמפ נותן 70% שליטה לערבים על, על ארץ ישראל, אתה מחריב 70% מיהודה ושומרון. וצריך לקרוא על זה. כך שולחן ערוך אומר. לקרוא את הבגדים. על הביזיון של ארץ ישראל. אל תיתן החלטך לחרפה למשול במגויים. עצם השלטון שלהם נגד ההלכה. כך אומר הרמב"ן. על הפסוק והורשתם אותה וישבתם בה. המילה והורשתם מופיעה בתורה. ספרתי פעם, נדמה לי 90 פעם או 89 פעמים. מצוות ירושת הארץ זה פירושו שאתה תשלוט בארץ. לא שתיתן לאחרים לשלוט בה. כך אומר הרמב"ן, שנצטווינו לרשת את הארץ אשר נתן אל יתעלה לאבותינו לאברהם, יצחק וליעקב, ולא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות. לתת להם שלטון בארץ ישראל זה נגד דין תורה. שהתורה אומרת שאנחנו צריכים לכבוש את הארץ. והורשתם אותה וישבתם בה. זה שאתה אומר, מה אכפת לי משכם? ממילא גרים שם ערבים? לא נכון. זה ארץ ישראל. מה שכם פחות קדושה בגלל שלא יושבים ביהודים? זו ארץ ישראל, זו ארץ קדושה. על פי התורה, על פי הקדוש ברוך הוא, ככה נכון לעשות. אז מה אכפת לך מה שאומרים עיתונאים? מה יותר חשוב? העיתון שעוטפים בו דגים? היום גם לא עוטפים בו דגים. פעם היו עוטפים בו דגים. לפחות היו עוטפים בו דגים, גם זה לא. או מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כתוב בתורה. מה אתה חשוב? צריך להגיד לו, חביבי, אתה הולך נגד התורה? יש לך הרבה מעלות ודברים חשובים. אל תלך נגד התורה. כי לא היה אחד שהלך נגד התורה והצליח. אל תלך. הנה, אנחנו נותנים פה עצות לנשיא ארצות הברית. אל תלך נגד מה שכתוב בתורה. דע לך, מי שהולך נגד הקדוש ברוך הוא, משלם. אנחנו אוהבים אותך, רוצים בטובתך, אל תלך נגד הקדוש ברוך הוא. כי אם כך זה הלכה. הרב היה אומר שמי שרואה את בית לחם בשלטון של פלסטינאים, של הערבים, צריך לקרוע. זה נקרא הרואה הרי יהודה בחורבנם. לא רק מי שרואה את בית המקדש, את מקום המקדש צריך לקרוע. אלא גם מי שרואה את המקום הזה. אמרו לו לרב, כבוד הרב, זה לא באמת שלטון. אני רק מסייר, רק פנים את הזבל ורק... מפנים את ההשפעה, ורק עושים מדרכות, ורק זה, זה לא באמת שלטון, אנחנו שולטים באמת. אמר להם, ככה אתה חושב? נדמה לך שזה ככה. נתת להם את המקום, הם עושים מה שהם רוצים. לעשו מעבדות נשק, מעבדות טרור, מעבדות חומרי נפץ, מעבדות של חגורות נפץ, בלונים, זה, הנה, נתת את, איך אמרו בזמנו על גוש קטיף, אם השתמשו פעם אחת בנשק נגדנו, אנחנו ניכנס, ניקח להם את כל הנשקים. כך אמר בזמנו מי שהיה ראש הממשלה. נו מה? איפה ההבטחות שלך? אם יראו עלינו קסם אחד, אנחנו נראה להם מה זה. נו, את מה, יראו עליכם, יראו עלינו אלפים, אלפים, אלפים של טילים. נו, מה אני אראה להם מה זה? על בוללם אתה לא מוכל, לא יכול להתמודד איתם. נראה להם מה זה? זה מה שקורה, שעוברים מה שכתוב בתורה. התורה אמרה לא ישבו בארצך, התורה אמרה לא לתת להם שליטה בארץ ישראל. שני דברים, יש לשבת פה, זה אחד, לשלוט פה בארץ ישראל, זה נושא בפני עצמו, ועל זה כתוב שזה אסור. על מי האחריות?
אז כל מי שהוא חבר כנסת, וכל מי שהוא שר, וכל מי שיש לו שליטה כלשהי, זה אחריות שלו. כתוב בשערי תשובה. מעשה באחד ששכר את חברו ללך בדרך. אמר, תעשה לי טובה, שם מכאן לכאן, תעביר לי חבילה. שם לך, מחיר הנסיעה, מחיר הטרחה, ונהרג חברו. נהרג, קורה. אומר המשלח, צריך לתת תשובה על כך. למה? למרות שהוא לא עשה כלום, אני לא הרגתי אותו, מישהו אחר הרג אותו. מכיוון שבדרך עקיפה נתגלגל על ידו תקלה שכזאת, חייב לתת תשובה. והביא דבריו המשנה ברורה בסימן תפרש ג' בשם פוסקים רבים. זה מי שעשה את זה באונס. אבל מי שעשה בדבר יותר חמור, שלח את חברו למקום סכנה. במקרה כזה, ודאי שהוא חייב. תשובתו קשה מנשוא. ויש מי שאומר שאין רפואה למכתו. אתה שלחת חברך למקום שהוא יכול להרג בי, זה היה מקום מסוכן, מקום סכנה. מה יגידו אלה שנתנו נשק ל10,000 רוצחים? מה הם יגידו? איזו תשובה יש להם? מה יגיד האדם? זה גרמה, זה לא ישירות, זה גרמי. מביא הפתח תשובה בשם החתם סופר. האמת יורד דרכו. דלא נאמרו דינה דגרמה וגרמה, אלא באיניש דאלמה המזיק את חברו. אבל שומר, כן, מי שבא ידו בתורת שמירה או שליחות, חייב אפילו על צד רחוקה ונפלאה. זאת אומרת, יש שומר, הוא שומר על המפעל, כן? בלילה, במקום לשמור על המפעל, נרדם, נכנס מישהו, גנב משם מה שגנב והלך. השומר קם בבוקר, רואה שגנבו. בא בעל הבית, תובע אותו, מתשלם. אומר, מה קרה? למה אני צריך לשלם? גנבו לי, אתה שומר. אומר, זה לא אני אשם, זה גרמה בנזיקים פטור. אני לא גנבתי, הוא גנב לך. אומר החתם סופר, זה נכון למישהו אחר, לא לשומר. שומר אין גרמה בנזיקים פטור. אתה שומר, זה התפקיד שלך. אם נרדמת בשמירה, תשלם. אין גרמה, אין גרמי, אין תירוצים כאלה. זה אדם אחר אתה יכול להגיד, לא שומר. אותו דבר חבר כנסת. אתה תפקידך להיות שומר על עם ישראל, שלא יגיע להם נזק. אם אתה נרדמת בשמירה, ותחת היד שלך העבירו הסכם כזה שמכוחו נרצחו יהודים, זה האחריות שלך. אל תגיד, ערפאת רצח. המשטרה הפלסטינית רצחה. לא, אתה חתמת, רק הצבעת. להעביר להם את הנשק? רק הצבעת. אתה יודע מה, לא הצבעת, נמנעת, לא באת. הלכת לחתונה של הנכס של הבן שלך באותו יום. זה לא גרמה. אומר החתם סופר, זה לא גרמה. זה האחריות שלך, אין גרמה. כן? מאיפה ההוכחה לזה? ההוכחה מעגלה ערופה. מה כתוב בעגלה ערופה? כתוב שכל זקני העיר, כולם מכירים, הקרובים אל החלל, יחצו ידיהם על העגלה ערופה בנחל ואמרו, ידינו שפכו את הדם הזה, ידינו לא ראו. מקשה הגמרא, וכי תעלה על דעתך, שבית דין שופכים דמים. אמר, זקני העיר, זה כוונה בית דין. מה בית דין שופכים דמים? אלא אומרת הגמרא, לא בא לידינו ופטרנו בלא מזונות, ולא ראינו והנחנו בלא לוויה. מה זה בלא לוויה? בלי שמירה. אם אתה כשר משטרה לא דאגת שיהיו שוטרים בדרך וימנעו תאונות דרכים, אתה השר, יש עליך דמים על הידיים שלך. אם אתה שר הביטחון, לא דאגת לקחת נשק מאותם חשודים על רצח, אם ישפך דמים, ידיך שפכו את הדם הזה. ככה התורה אומרת. אבל זה לא אני עשיתי. אם אתה אחראי על זה, כן אתה עשית. זה מה שאומר החתם סופר, דיני גרמה וגרמי שייכים בסתם אדם. לא באדם שזה השליחות שלו. אם זאת השליחות שלך, זו גם אחריות שלך. שליחות זו אחריות.
אם אתה שומר או שליח, זאת אחריות שלך. אם אתה חבר כנסת, זאת אחריות שלך. אם אתה שר, זאת אחריות שלך. אתה לא יכול לתת יד לדבר שבעקיפי עקיפים, לא רק לפני עבר, לפני זה לפני הגמרא אומרת, בעקיפי עקיפים יבוא המצב שממנו יהרגו יהודים, זה אחריות שלך. ואיך עוברת על זה? אין רפואה למכתו. אלא למדת שאדם צריך לעשות את האחריות הזאת של לדאוג שממנו חלילה לא יבוא מצב שממה שהוא עושה תבוא תקלה לאחרים. אני אומר, נכון, אנחנו לא דנים עכשיו בהסכמי אוסלו, דנים כעת בהסכם המאה של טראמפ, כן? שעולה עכשיו לדיון, ועולה לדיון ציבורי, ואומרים לך, כדאי לך, תשמע, יחילו רבנות בבקעת הירדן. חשוב מאוד שיחילו רבנות בבקעת הירדן. מה, אני צריך את האישור של טראמפ שלי להחיל רבנות בבקעת הירדן? ומותר לנו בכלל לסחור בארץ ישראל? איך מותר לסחור בארץ ישראל? מה, זה שלך? מה, אתה שלך הארץ? לקדוש ברוך הוא. כל דיני שביעית נועדו להגיד לך שארץ ישראל לא שלך. גם אם אתה בעלים וזה רשום על שמך בטאבו. אומר הקדוש ברוך הוא בשנת השמיטה, תשמיט את האדמה, למה? כדי שתדע, כי לי הארץ. הארץ היא של הקדוש ברוך הוא. לכן אתה משמט אותה בשנה השביעית, אל תתבלבל, אתה ממונה עליה בתקופת חייך. זה כמו פיקדון בידך. אין לך שום רשות שבעולם לתת אותה, למכור אותה, לחלק אותה. גם אם כבשת אותה, היא לא שלך. היא לא שלך. זה נחלה מאבותינו, זה מאברהם, יצחק ויעקב. אתה רוצה לתת את ארץ ישראל? תשאל את אברהם, יצחק ויעקב. אתה יכול לשאול אותם? וגם אם יגידו לך כן, חלילה, זה גם לא שלהם. בוודאי שהם לא יגידו לך כן. אז איך מותר לאדם לבוא לומר, אני מוותר על סנטימטר מארץ ישראל? מי הרשה לך? מי הרשה לך? זה לא דבר שבידיים שלך בכלל. הדברים האלה הם חשובים, כי עד היום ראינו ששום פעם שוויתרנו, אם זה בהסכמים של ויצמן, שהיה עשה איזה עם פייסל, שום דבר אשר פי-אם דיבר שב, וימינם, אותו יד ימין שהם חתמו בו, ימין שקר. אם זה ההסכם שעשו מהמצרים, בהסכמי ההפרדה, שום דבר. לא החזיק מים, 3 שעות אחר כך הפרו אותו. אם ההסכם שעשו עם ערפת, לא החזיק שום דבר. כל התחייבויות שלו, הכל שקר וחזב. בתרפת, שקר וחזב. למה שנחשוב שהם השתנו? למה? מותר לך להאמין להם ולסכן חיים של יהודים? הרי בהסכם הקודם כמה, תמיד סופרים את ההרוגים, אומרים בערך 1,000 הרוגים, יותר מ1,000 הרוגים, כמה פצועים היו? כמה פצועים היו סובלים כל החיים שלהם מהשטות הזאת? כמה פעמים אני זוכר שבאו אנשים לאבא, מאלה שחתמו על ההסכם הזה, אמרו לא רוצה, תצאו החוצה, אל תיכנסו לבית. לכו תלכו לכל הקברים של מי שנהרג בהסכמי אוסלו, תבקשו מהם סליחה, אחר כך תבואו אליי. כך הוא אמר להם, אל תיכנסו אליי לבית. ידיכם דמים עליהו. אז נכון, ההסכם הזה לא כמו ההסכם, אבל גם בהסכם הזה זה נגד הלכה. נגד הלכה, נגד התורה, נגד רמב״ם, נגד שולחן ערוך. למי מותר לחתום על זה? לאף אחד. צריך לזהר בדברים האלה, דברים חשובים. ואומר אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש כותב על הפסוק, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. מסביר רש"י מה זה והורשתם? וגירשתם, כן? והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. אומר רש"י, המצווה הזאת היא תנאי. אם תורה, אם תורישו את הארץ, תוכלו לשבת בתוכה, וישבתם בה. ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. למה? כי המשך הפסוק אומר, ואם לא, כי הם יכאיבו ויצערו אתכם,
לשלול ולבוז אתכם. הם כל הזמן יציקו לכם. גם יגנבו לכם אדמות, גם יגנבו לכם רכוש, וגם יציקו לכם. יציקו לכם, ינסו להרוג אתכם. זה שאמר הפסוק, ואם לא תורישו תושבי ארץ יפניכם, והיה שתותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם. אומר רשיץ, לצנינים גדר קוצים. אתה תצטרך לפחד, תשים גדרות מסביב לבית שלך, לפחד שלא יכנסו לך האנשים שישארת בארץ, כן? וצררו אתכם על ארץ אשר אתם יושבים בה. אז אני מזכיר את דברי אורחיים הקדוש, דברים מפורסמים, נאמרו הרבה פעמים, אבל הם נכונים גם עכשיו. תשימו לב, גם אם כולם מתלהבים מההסכמים האלה, דבר אלוהינו יקום לעולם. רבות מחשבות בלב איש, מצד השם יתקום. בסוף, כמו שהיה אז, גם היום זה ככה. בסוף, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, מה שאור החיים מפרש, מה שרש"י מפרש, זה מה שקורה. וכל החכמים הגדולים, וכל הנבונים הגדולים, וכל הפיקחים הגדולים, וכל המבינים, המדינאים, המזרחנים, איפה כל הנבואות שלהם, הרי כל מה שהם אמרו, הלך לבטלה. כל מה שהם אמרו, הלך לבטלה. כמה הבטחות הבטיחו לנו? אחד לא נתקיים. אחד לא נתקיים. אחד לא נתקיים. איפה כל אב? שום דבר לא התקיים. אומר אור החיים הקדוש, צררו אתכם לארץ אשר יושבו בה. אל תחשבו שהנוכרים יסתפקו ב-70% שאתה נותן להם ביהודה ושומרון. אם אתה נותן ל-70%, יאללה, מעכשיו נעשה שלום. הוא אומר, לא. וצררו אתכם על הארץ אשר יושבו בה. לא לבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו. זה לא יישאר בכך שהם יגידו, טוב, נתתם ל-70%, זה שלי. אוקיי, ויתרתי על 70% מיהודה ושומרון, זה בסדר. אלא גם חלק שזכיתם בו וישבתם בו, וצררו אתכם על החלק שאתם יושבים בו למור, קומו, צרו ממנו. הקמת להם שכונה אחת בירושלים? יגידו לך, קום צא מקריית משה, קום צא מרחביה, קום צא מגבעת שאול, קום צא ממחנה יהודה, קום צא מירושלים. כך אומר אור החיים, אור החיים הקדוש. וראינו איך זה מתרחש, וגם עכשיו חוזר מאותה טעות. אסור לתת להם 70% מהארץ. זה לא שלך. גם אם הוא יושב שם, עצרנו שלטון. תראה איזה חכם היה הרב קוק, שאז בתרפת אמר, אל תמכרו להם. ובזכות זה שהוא נתן להם, הם שמעו בקולו, וויתרו על הכסף שלהם. אנחנו יכולים לחזור לבתים האלה היום. אנחנו צריכים להיות קצרי רואי. כותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, זכותו תגן עלינו ועליכם, אמן. אומר, אדם צריך תמיד לדעת. תפקיד של מנהיג זה חוכמה. כמו שלמה המלך, שהקדוש ברוך הוא מילא אותו חוכמה, גדולה מאוד, נכון? למה? כי הוא מנהיג. מנהיג צריך להיות חכם. ומה זה חכם? חכם זה מי שרואה למרחוק. חכם עיניו וראשו, והכסיל בחודש, בחושך הולך. חושך, תמיד הרב היה מסביר, אתה לא יכול לראות רחוק, אתה רואה קצת. מתי אתה יכול לראות? אם יש איזה כוכב, אם יש ירח, אם יש שמש, אם יש לך פנס, אם יש לך אור, אבל בחושך אתה לא יכול לראות. כן? כסיל בחושך הולך. הוא רואה רק מטר קדימה. חכם עיניו וראשו, רואה למרחוק. מנהיג צריך להיות חכם. אל תסתכל מה שקורה במטר קדימה. תסתכל מה יקרה בעוד שנה, מה יקרה בעוד שנתיים, מה יקרה בעוד 10 שנים. איך אני יודע מה יקרה, מה אני נביא? קודם כל חכם עדיף לנביא. בית חכם, מסתכל מה היה. תראה מה היה, תבין מה יהיה. זה מה שאומר לך הרמב״ם. תראה מה כותב, מה אומר דוד המלך? מה קרה אצל פרעה? מה קורה? זה מה שקורה בדורנו, אומר הרמב״ם. חכם עיניו וראשו, תסתכל מה היה, זה מה שיקרה. אם אתה חושב שיקרה תוצאה אחרת, זה רק דמיונות. זה לא חוכמה, זה כסילות. אתה מרמה את עצמך.
וזה מה שהוא אומר, והיו, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה שתותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם. אז אור החיים הסבר לנו מה שהוא כותב, אומר הרמב"ן, דבר מבהיל, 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 הוא אומר, אם דוקרים לאדם, לא עליכם, קוצים בעיניים, זה מה שקורה לו, הוא לא יכול לראות. אומר, אם אתה תיתן להם לשבת בארץ ישראל, העיניים שלך לא יראו יותר. לא תראו ולא תבינו, כמו כי השוחד יעבר פיקחים. אנחנו לצערנו מכירים את זה. אנשים שיש מציאות, והם מדמיינים דמיונות. מדמיינים דמיונות. מספרים סתם סיפורים, מאחלים את עצמם כל מיני אגדות. אתה רואה את המציאות, אבל כולנו זוכרים. איך שאחרי הסכמי אוסלו, היו מתפוצצים אוטובוסים, ואמרו להם, תראו, חתמתם הסכם, מפרים את ההסכם. לא, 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 זה לא הם, זה אחרים, זה לא הם, זה אחרים. זה... כל פעם, ואחר כך, לא, זה קורבנות השלום. למה יש קיצונים? למה יש קיצונים? כל מיני הסברים שאין להם שום קשר עם המציאות. שום קשר עם המציאות. אומר הרמב"ן, זה מה שיקרה לך. אם תיתן להם נחלה בארץ ישראל, העיניים שלך לא יראו יותר. תראה ולא תבין. כמו שהיה לנו ביום כיפור. ראינו ולא הבנו מה קורה. לצערנו. והתוצאה הייתה נוראה. כולנו יודעים מה קרה במלחמת יום כיפור. שלם, העיניים שלו פתוחות ועצומות לרווחה. אומר הרמב"ן, אם אתה משאיר אותם בארץ ישראל, גם אם העיניים שלך יראו והרופא עיניים יגיד העיניים שלך רואות, בפועל לא תבין מה שאתה רואה. מבהיל, מבהיל, מבהיל כמה הפירושים האלה שנכתבו לפני מאות שנים. אנחנו חיים בדורנו ורואים את זה בחוש. אתה רואה את זה בחוש מול העיניים שלך. איך כל הפירושים, גם של רש"י, גם של אור החיים, גם של הרמב"ן, איך הם מתקיימים מול העיניים שלנו. סוף דבר מה שראינו, שיש כמה וכמה איסורים מהתורה בזה בהסכמים האלה. גם להביא אותם לארץ, גם לתת להם שלטון, גם לתת להם נשק, גם להאמין להם. את דברים שהם אסורים על פי התורה. והם, מכיוון שמדובר באישי ציבור, החובה שחלה עליהם היא חובה לא כמו גרמה, אלא חובה ממשית, כמו שאדם עשה בידיים. שאם אדם עושה את הדברים האלה, זה באחריות שלו. וככה אמרתי לכם בשם הרב. ולכן אומר השולחן ערוך בחוף המשפט, שהאנשים האלה שיושבים בדין, הם צריכים, שיושבים בכנסת, הם צריכים לדון כל דבר כאילו הם יושבים בבית דין. ולראות כאילו חלילה סכין מונחת בין לאו, בין ירחותיו. למה? כי כל החלטה שלך, כל אצבע שאתה מרים, עלולה חלילה באצבע אחת, בלחיצה אחת לכפתור, כשאתה לוחץ לכפתור, בהסכמה אחת, בוויתור אחד, בדקה אחת שנרדמת, חלילה זה יכול להיות כאילו ידיו שפכו את הדם הזה. אני אומר את הדברים האלה לכל חברי הכנסת, שישימו לב, שלא ירדמו שנייה אחת בשמירה. גם שיש הצגה גדולה סביב הסיפור הזה, ונשיא שאוהד אותנו עושה את זה, גם נשיא שאוהד אותנו יכול לטעות. כך קרה לקורש. קורש היה, פסוק אומר, כה אמר השם למשיחו לקורש, קורש נקרא משיח השם. כך קורא לנביא ישעיהו. והוא נותן לעם ישראל להיות לארץ ישראל, ורשות להקים את בית המקדש, ואחר כמה זמן באו הפוליטיקאים, היועצים שלו, תכנו לו את הראש, בלבלו אותו, סובבו אותו, הוא עוצר, הוא מקפיא את בניית בית המקדש.
הוא עצמו, הוא זה שבעצמו אמר, תבנו, הוא זה שבעצמו עצר. וגם בדורנו ככה היה. אותם בריטים שחתמו על עסקי הצהרת בלפור, תתנו את כל ארץ ישראל, גם המזרחית וגם המערבית, הם בעצמם חזרו בהם. אז זה שזה גוי, יש לו לרגע איזשהו משהו טוב, זה לא אומר שאחר כך הוא יישאר טוב. גם פרעה הבטיח קום הוצאו מתוך עמי, ביתן השם את חנעם בין המצרים, נתנו להם כסף וזה אבלים טובות ומרגליות, והם יוצאים ממצרים, תוך שבוע מתהפך. אז מה, פעם מהפרעה טוב נהיה פרעה רע? מה זה משנה? למה זה לא משנה? אנחנו צריכים לדעת, הדבר היחידי שמנחה אותנו, זה התורה. הדבר היחידי שמנחה אותנו, זה דבר השם. כי זה הדבר שדבר אחד מדברך יכול להשוב ורקם, יהיה רצון שנזכה לראות בחוש, עין בעין, איך דברי תורה מתקיימים בכולנו, אמן ואמן. רק נוסיף ונאמר שהשיעור לרפואת משה שלמה בן סולטנה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך רבה להם תורה נשבות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, נגדיל תורה ויעדים. טובות. אני יודע לכם שבזה אתם זוכרים. שיהיה זיווג טוב. שיהיה זיווג טוב. שיהיה זיווג טוב.